ראשון, מסכת בבא בתרא. משה כתב ספרו. מה כתב הבנה ספרו? חמישה חומשי תורה. ספר של משה רבנו. ופרשת בלעם. ואיוב. מכירים את זה. כן, גם יהושע כתב ספרו. שמונה פסוקים שבתורה, נכון? הפסוקים האחרונים. וזאת הברכה. מה הכוונה כשאומרים פרשת בלעם, שכתב פרשת בלעם? שאלה מצוינת, בזה נתבונן, שמואל כתב ודוד כתב. איוב זה מחלוקת. איוב זה מחלוקת. מי עוד במחלוקת? יש אומרים שאיוב הוא בכלל... אחד השופטים. כן, שהוא יהודי, כן. נכון. אז קודם כל צריך לשאול, מה זה פרשה? למה בלעם קיבל ספר נפרד, כמו מגילה? יש טוענים שממש היה דבר כזה. היו כותבים, מגילה, שזה ראיות. למה זה צריך לקבל ייחוס בפני עצמו? ובאמת יש שואלים מה הקשר קצת בין ספרו, חמישה חומשי תורה, ופרשת בלעם ואיוב. יש קשר ביניהם? מה אתם אומרים? מה זה ספרו? חמישה חומשי תורה. אה, אוקיי. אני ממשיך הלאה. סימן שאלה ראשון, למה פרשת בלעם קודם כל מקבל איזשהו יחס בפני עצמו? הרי זה נמצא בחמישה חומשי תורה. נמצא? יש הרבה פרשיות בחמישה חומשי תורה. היה דווקא אותו, דווקא פרשת בלעם היה צריך להפריד ולהפוך אותו לספר בפני עצמו, לתת לו כזה חשיבות. גם כשאומרים דרך אגב פרשת בלעם, צריך איזה חלק בתוך הפרשה. האם זה כל החלק? חלקים? אז יש בזה דיונים, יש אומרים זה לא כל החלקים. באמת לא צריך את כל שהלכו, שרי בלק, לקרוא לו, גם הזנות בסוף. לא זה הפרשה שמשה כתב, אלא איזה פרשה, עוד מעט נראה, למשל את השריד האש, שזה דווקא ברכות, מה טוב הוא הלך יעקב וכו'. יפה, למה פרשת בלעם לא פרשת בלק? בתורה זה פרשת בלק. נכון? ועוד חז"ל נותנים, זה לא הבאתי כאן. גם בכותרת זה פרשת בלק. נכון. למה באמת קוראים לפרשת בלק פרשת בלק? יש איזה קשר להמשך הדברים שאנחנו נראה פה, אם כבר העלית את זה. אני מבין למה קוראים לפרשה ליתרו. התגייר. עשה תשובה, סמל לכל אומות העולם, נכון? כל מיני רעיונות כאלה ואחרים. פרשת קורח. סוף כל סוף קורח היה יהודי, לא יהודי? יהודי, לומדים מהפרשה. הצאצאים של קורח היו לוויים, היו בבית מקדש, נכון? היו חלק בלתי נפרד מעם ישראל, חזרו בתשובה, נכון? בלק. או. אז חז"ל מביאים את המדרש, שמה? יפה. אז זה יהיה קשור קצת להמשך שלנו. שיצא מצאצאי בלק. חז"ל מביאים את המדרש, שאפילו דבר שלא לשמה, יש לו משמעות והשלכה. שבלק הקריב 42 קורבנות על המזבח, ובזכות זה, כן, הוא עשה בשביל מה לקלל את ישראל, נכון? אז זה לא לשם שמיים. אז ככה, לעולם יעשה אדם שלא לשמיים, שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. מכאן לומדים, מבלק. שלמות שהוא הקריב קורבנות להשם, לא אחי לשם שמיים, מה זכה? לרות. לרות. למה לא אומר את זה על בלעם? שאלה טובה. קודם כל, בלעם לא העלה את הקורבנות, הוא ביקש מבלק. אבל שאלה טובה. בלעם, למה לא לומדים ממנו? אז רגע אנחנו נראה, כמו שאצל בלק יש פרשה, אז בלעם קיבל גם סוג של פרשה. למה לא כתוב פרשת בלק? אז בחמישה חומשי תורה שלנו זה בלק. אבל פה, בבבא בתרא כתוב ספר בלעם, פרשת בלעם. ועוד רגע נראה, שעוד רצו לשים את פרשת בלעם, איפה? קריאת שמע. זאת אומרת, רצו שתיפגש עם זה כחובה יום יום פעמיים. בוא נראה. אמר רבי אבאו בן זוטרי, אמר רבי יהודה בר זווילה.
ביקשו לקבוע, פה זה דווקא פרשת בלק, בקריאת שמה, ומפני מה לקבעו משום תורך ציבור. אתם מבינים? לא בעיה מהות, כאילו, זה בעיה חשובה, מהותית, אבל פה כאילו יוצא דבר כזה. באמת רצו לקבוע. ואם הפרשה הייתה קצת יותר קצרה, היו קובעים. אתם מבינים מה זה נפל? לא, רגע. זה בלעם, זה טומאה, זה גוי. לא על זה נפל. נפל כי זה X פסוקים ולא Y פסוקים. מה איתה? חשבו לשים את זה בתפילה, בקריאת שמה. אילי, מה מישהו נכתיב בה, אל מוציאה ממצרים, קשור ליציאת מצרים, שאנחנו יודעים כמה זה דבר חשוב, יש עוד פרשיות. למה פרשת ריבית, פרשת משקלות, דכתיב בה, אין יציאת מצרים? אלא אמר רבי יוסי ברבים, משום דכתיב בה היקרא, קרא שחב קרי וחלבי, מי הקימנו? איזה פסוק. צריך להבין. אז רגע, אז מה הבעיה? למה היא פסוקה ותו לא? אמרת, זה פרשייה ארוכה? זה הפסוק, הבוננזה של הפרשה. אז תגיד אותו. מה כל כך חשוב בפסוק? א', ולמה היא פסוקה ותו לא? גמירה, יש לנו לימוד. כל פרשה דה פסקה משה רבנו פסקינן. פרשה שמשה רבנו הפסיק אותה, קבע לה גבולות. אנחנו קובעים את הגבולות. אבל דה לא פסקה משה רבנו, לא פסקינה. אנחנו לא יכולים לקחת פסוק אחד ולנתק אותו מהפרשייה שלו ולקבע אותו כדבר בפני עצמו. כמו בנוכל אמר שבשלו לפי ישראל. נכון, בדומה לזה. שזה נקבע, זה נחלק. נכון? מה אתם אומרים? אתם מדמיינים את עצמכם? אנחנו אומרים את פרשת בלעם ככה כל יום? מדמיינים את זה? אז כמובן, פה ממש צריך לשאול. תראו את השוט סרדש. קשה להעלות על הדעת שרצו לקבוע פרשת בלק בקריאת שמע כל הפרשה, מתחילתה, מפסוק ויהו בלק ואילך. ומסתבר, ויש בזה דעות שונות, מה בדיוק רצו לקבוע, מה בדיוק הכוונה למשל במסכת בבא בתרא שמשה כתב ספרו ופרשת בלעם, איזה בדיוק, איזה חלק בדיוק. אז השריד האש נותן את הסברה שלו, ומסתבר שהכוונה שרצו לקבוע פרשת מה טוב הוא עליך יעקב. ועל פרשה זו אמרה הגמרא, כל פרשה שלא פסקה משה רבנו לא פסקינן. אבל קבעו את זה בתורה, בתפילה. איפה קבעו את זה? נכון, שנכנסים בית כנסת, בתחילת התפילה. אבל לא יכולו לקבוע את זה ממש כקריאת שמע, כפרשיות שקוראים, כי אי אפשר לחלק פרשיות. כשאומרים קריאת שמע, צריך להגיד פרשייה שלמה, ולא לפסוק אותו, לא לחלוק אותו. למעשה, נוהגים לומר מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, בתחילת התפילה, ובאזור ברכות השחר, כשנכנסים לבית הכנסת. נכון? אז אומרים את זה ממש שנכנסים לבית הכנסת, ככה יש נוהגים ובהידור. ויש, אומרים את זה כחלק מפסוקי דזמרה כשהם כבר בתוך, לא פסוקי דזמרה, מתוך ברכות השחר כשהם בתוך בית הכנסת. נוהגים לומר את זה? לא. לא נוהגים. בסדר. יש יותר נוהגים, יש פחות. לכאורה כן קבעו לו איזשהו מקום. שזה דבר מעניין. זאת אומרת, זה לא התבטא לגמרי. הגמרא, לכאורה, יש זכר. ולא סתם. בואו תראו גמרא ירושלמי, שאני בטעות חתכתי אותה ולא הבאתי הכל. אין פה גמרא, יש פה במקרה גמרא ירושלמי. לא ירושלמי. יש בבלי. טלפון? כן, בשלוף יש לך בטלפון? תודה. ברכות, פרק ה' הלכה א', נפלאות הטכנולוגיה. יש לך את הספרים. אז אני אתחיל לקרוא בפנים את החלק שפה, שאני בטעות חתכתי אותו, לא התקתי את הכל, סליחה. בדין הווי,
היה צריך להיות דין הלכה. שמה? שיהו קורין עשרת הדיברות בכל יום. ומפני מה אין קורין אותן? מפני טענת המינין. למה לא קוראים? עשרת הדיברות, מכירים את הסוגיה הזאת? לכן יש גם סוגיה אם לעמוד בעשרת הדיברות, לא לעמוד בעשרת הדיברות. מי שסובר לעמוד, למה? כי וואו, זה שורש אולי כל התורה, כל המצוות. מי שאומר לא לעמוד, למה? שזה רק זה, זה טענת המינים. אז לכן גם לא לקרוא את זה בכל יום. יש נוהגים לקרוא את זה כל יום? יש נוהגים, זה אפילו מובא במשנה ברורה אם היינו טועה. ולמה? שלא יהיו אומרים, אלו לבדם ניתנו לו למשה בסיני. רבי שמואל בר נחמן בשם רבי יהודה בר זבודה. בדין היה שיהו קורין פרשת בלק ובילם בכל יום. פה מובא שניהם. גם בלק, גם בילם. ומפני מין קורין אותן? שלא להטריח על הציבור. דומה לבבלי? כן. יפה. מישהו מתורך ציבור? שלא להטריח על הציבור. אז שם זה לקבוע בקריאת שמה. פה זה יהיו שקורין כל יום. מה הוא קיבל? מה זה עשרת הדיברות? כמה פרשיות יש בתורה? זה פרשיית בלעם, בלק. מה כל כך ייחודי? למה לא אמרו את זה על פרשת האזין? וזאת הברכה. הברכות של יעקב בפרשת ויחי. אם מישהו יאמר, רגע, זה ברכות על עם ישראל. יש הרבה ברכות בתורה. מצאת את הירושלמי? אני לא יודע, ירושלמי כל כך. רק תביא לי את המקור. אני לא יודע איפה זה בדיוק. זה... אוקיי, רק שנייה. צריך... פה הם עשו לפי דפים. הבנתי למה. אני צריך לפי הלכות. אז רגע. לא, זה לא מחולק לפי הלכות. אני יודע לפי ההלכות. אני יכול לכתוב על מילים וזה מצדך. כן, איפה? זה גמרא ניידת. אז סיבה ראשונה. רבי חונה אמר, למה ראוי לקרוא את פרשת בלעם? מפני שכתיב בה שכיבה וכימה. מה ההצמדה? זאת אומרת, לא כתוב, דרך אגב, בירושלמי עד עכשיו, שצריך להיות דווקא בקריאת שמע. אנחנו יודעים את זה מאיפה? מהבבלי. אבל גם פה לא כתוב שזה דווקא צריך להיות פעמיים ביום או גם בקריאת שמע. כתוב שראוי לקרוא כל יום. יכול להיות שגם הכוונה בקריאת שמע. אבל אומר רבי חונה אמר, מפני שכתיב בה שכיבה וכימה. איפה כתוב שכיבה וכימה? קרש. יפה. קרש שכב כארי וכלבי מיקימן. זה כל כך חשוב. מה המשמעות של זה? מה יש בברכה הזאת בשכיבה, בקימה, שנותן כל כך הרבה חשיבות, עד כדי כך לקרוא את זה כל יום? דרך אגב, זה גם נותן שאלה על כל המהות של קריאת שמע. זה פחות איפה שעשיתי לגלוש ולהתמקד, ואולי ראוי לציין את זה. קריאת שמע, בשבטך בביתך, נכון? ובשוכבך ובקומך. מה כל כך חשוב? זאת אומרת, אתה בעצם אומר לנו דבר כזה. קריאת שמע שכתוב בה במפורש בתורה שצריך ללכת איתך כשאתה קם, כשאתה שוכב, תמיד. זה סוג של הגדרה של תמיד, כמו והגית בו יומם בלילה. כמה צריך? מה זה והגית בו יומם בלילה? פעם ביום, פעם בערב, נכון? זה נחשב יום ולילה. למה זה נחשב יום ולילה? זה פעמיים ביום. זה לא כל היום. מה אתה אומר? נכון. תן את הזיכרון למשך היום. זה שתי נעצים ששמים ביום, וזה הולך איתך כל היום. זהו, בלעם צריך ללכת איתך כל היום. אז נכון, זה לא דווקא בלעם, זה הברכות של בלעם.
נכון? למה זה צריך ללכת איתנו כל היום? בשוכבך ובקומך. זה שאלה. והדעות הנוספות שלא הבאתי הם שניים. רבי יוסף ברבי אבון, שמובא גם איפה? בבבלי, נכון? הוא אמר איזה דעה בבבלי? גם, של הקרא שחב קרי, שדווקא אולי תואם את רבי חונה, נכון? אז פה בירושלמי אומר ככה. רבי יוסף ברבי בון. אז פה זה אבין, פה זה בון. אני חושב שזה אותו אמורה. אמר מפני שכתיב בין יציאת מצרים ומלכות. איפה כתוב יציאת מצרים? כמו שראינו, אל מוציאה ממצרים ומלכות. איפה כתוב? יפה, הוא תורת מלך בו. מפני שכתיבה יציאת מצרים ומלכות, אמר רבי אלעזר, מפני שכתובה בתורה, בנביאים ובכתובים. וואו, אם תעבור על התנך, אתה פתאום תגלה שבחמישה חומשי תורה נמצא כמובן הדברים. אחרי זה בנביא קראנו בהפטרה. איפה קראנו? מה יעץ לך בלע... נכון, מה יעץ לך. וגם בפרשת נחמיה בכתובים, ספר נחמיה, מובא תזכורת לדברים. וואו. כל כך חשוב הפרשייה הזו, שהיא הולכת ומשולשת בתורה שלנו. אז מכאן אנחנו מבינים, אומר רבי אלעזר, שצריך לחזור על הדברים. כל יום. אתם חושבים על פרשת בלעם כל יום? לא. אני חושב פעם בשנה. יש כאלה שאומרים, מה טוב הוא הולך יעקב, שכנותיך ישראל, נכנסים לבית הכנסת, לא בטוח שהם בדיוק מודעים או חושבים על החשיבות לומר פרשת בלעם כל יום. כשכנראה שבכלל לא הכוונה רק לחלק מה טוב הוא הולך יעקב, אלא לאיזשהו נתח יפה מהברכות של בלעם. יש לכם רעיון בינתיים? יש משהו למעניין שזה דווקא נביא באומתו עולם שאומר את זה. נכון, גם נכון. יש לראות כן, שמצד אחד, גם השם שלו הוא מעניין. שבלעם, והוא רוצה להשמיד את עם ישראל. לבלוע את העם. נכון. יש פה משהו חשוב שאולי נבואה, כאילו שהוא אומר נבואה, אני אחראית הימים, שיש קצת גם יחס לאנושות. אז אנחנו נתייחס לדברים שאמרת על נבואה לאחרית הימים. יש לך רעיון, תלל? תאמת שכן. מה אתה אומר? שמעתי שכאילו, רק בלעם, זה פרשה שבאמת, אף אחד לא ידע שהיא קחתה. באיזשהו מקום, כאילו עמד על ההר ובלק, ואני אעשה לך לא מודעים מה קורה שם בכלל. נכון. זה שאלה, כאילו, ואז אני חשבתי על תירוץ, שמעתי שאני שואל את השאלה הזאת, אבל עכשיו כאילו הייתי שמוע מאור שבאמנה, חשבתי על תירוץ שכאילו זה כמו הגנה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, יש כאילו יש דבר שקדוש ברוך הוא שומר עלינו, גם בלי שאנחנו יודעים שבכלל הם היו אמורים לבוא. נכון. כאילו סוג של שמירה בכלל שאתה אפילו לא מודע אליה. שמירה מיוחדת. כאילו שמירה שלא ידעת שיעבור לך בכלל, לפני שבכלל ידעת שיש לך איזה אסון שלנו מגיע אליך, קדוש ברוך הוא הוציא אותך ממנו בלי שאתה יודע ממנו בכלל, זה אולי מה שכן צריך לזכור כל יום. אוקיי, ולכן יש את הקרבה למה לראות, לזכור את זה כל יום. יפה מאוד, רעיון טוב. באמת מצאו בעבר הירדן כל מיני ממצאים ארכיאולוגיים שמראים שהייתה דמות כזאת, והיה מקלל, והיה עושה כל מיני קסמים וכו' וכו'. אם אני לא טועה גם ממצא שדווקא גם נגד עם ישראל, אבל זה אני לא זוכר עכשיו ב-100%, אבל ממש ממצאים. אבל אתה צודק. נכרוע כל הדבר הזה קורה בלי מודעות של עם ישראל. נכון? יפה. מדרש אחד נוסף, ואז נראה עוד איזה רעיון שניים בעל פה, על פי הדברים שראינו, ואז נעבור צד. בסדר?
ויער בלק בן ציפור. זהו שאמר הכתוב, הצור תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט. כל דרכיו משפט. הקדוש ברוך הוא לא עושה דברים לא פיירים. מאיפה לומדים את זה? מפה? איפה רואים את זה פה? בואו תראו. לא הניח הקדוש ברוך הוא לאומות העולם פתחון פה לעתיד, לבוא לומר, אתה ריחקתנו. אנחנו רצינו להתקרב. רצינו להיות עם ישראל. רצינו להיות קרובים להשם. אתה ריחקת אותנו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כשם שהעמיד מלאכים וחכמים ונביאים לישראל, כך העמיד לאומות העולם ונבדקו מלכיהם ונביאיהם וחכמיהם של ישראל עם מלכיהם ונביאיהם וחכמיהם של אומות העולם. למה כתבו את פרשת בלעם? כדי להראות שמה? יש פה נביא. גם נבואה באומות העולם. ובכל זאת מה? יפה. העמיד שלמה זה מלכות. העמיד שלמה מלך על ישראל ועל כל הארץ, וכן עשה לנבוכדנצר. שתיהם משלו בעוצמות. זה בנה בית המקדש, ואמר כמה רננות ותחנונים, וזה נבוכדנצר, החריב את בית המקדש, חרף, גידף, ההפך הגמור. נתן לדוד עושר, ולקח הבית לשמו. מה עשה? עשה את כל ההכנות לבית המקדש. נתן נאמן עושר, מה עשה? לקח אומה שלמה לטובך. לטבוח. באומה שלמה. אוי, זה זכות. אומה שלמה לטובך. כל גדולה שנתנו ישראל, את מוצא שנטלו האומות. כיוצא בה. העמיד משה לישראל ובלעם לאומות העולם. ראה מה בין נביאי ישראל לנביאי אומות העולם. זה המקור האחרון בצד שאתה נמצא. נביאי ישראל מזהירים את ישראל מן העבירות. יש נביא, מה הוא עושה? מרומם מוסרית. מעלה את כולם. ונביא שעמד מן הגויים ימין פרצה לאבד את הבריות מן העולם. ולא עוד. אלא שכל הנביאים היו במידת רחמים על ישראל ולאומות, שכן ירמיה אומר ליבי למואב, כחלילי מהמה, חזקי בן אדם, סעל צור קינה. אפילו אנחנו נביאים שלנו, על מי הם ניבו? על האומות. וכאבו את המקומות שהאומות היו בהם. לא סמכו שהאומות לא במקום טוב. כאבו את זה. בוריות של הקדוש ברוך הוא. וזה אכזרי. תראו איזה ביטוי. אנחנו לפעמים לא פוגשים את זה. היה בלעם אכזרי. אכזרי. עמד לעקור אומה שלמה, חינם על לא דבר. לא היה לבלעם שום סיבה להשמיד את ישראל. וזה לא התחיל רק פה. אתם מכירים את המדרש, שהוא כבר במצרים עם פרעה ניסה לייעץ כל מיני עצות. לכך נכתבה פרשת בלעם, להודיע למה סילק הקדוש ברוך הוא רוח הקודש מהאומות, שזה עמד מהם וראה מה עשה. מה אתם אומרים? אז למה צריך להגיד את זה כל יום? מה פרשת בלעם על פי המדרש הזה אומר לך? חז"ל אומרים, היינו כחולמים. מה חז"ל אומרים? כשאתה רואה את עצמך, אתה לא מבין בדיוק איפה אתה. נכון? נהן, אתה מתקדם, מה עשית, מה השגת לפעמים. פתאום אתה שומע איך אומות העולם, או איזה מישהו אחר מדבר עליך. פתאום אתה אומר, וואו, מה זה אני? יש פה פרשייה שלמה. על אדם. ועוד כמה שרים ויועצים ומלכים. עם ישראל אין לו מושג מה קורה שם. זה קורה כאילו בחלום. נכון? לא במודעות של עם ישראל.
רוצים להשמיד אותנו, מה לא רוצים לעשות לנו? למה? חסר אומות בעולם? ללכת להשמיד אותם? בדור שלנו חסר אומות? בחדשות בכל העולם מדברים על כל מיני מקומות. את מי כמעט תמיד מזכירים? אותנו. אז אני לא בקיא בחדשות, אני חושב שיש מקומות שלא מדברים עלינו בכלל, כן? אבל בהרבה מדינות מאוד דומיננטיות, ואני יודע מה, מדברים על איזה אומה אחת שם, בערך עיר, שכונה בפריז. נכון? משהו כזה? איזה שכונה בפריז? פריז זה 20 מיליון, 60 מיליון, לא יודע כמה. איזה שכונה באיזה מקום. בדיוק, כאילו איזה אזור קטן כזה. אנחנו לא מבינים כמה מתעסקים בנו. מה יש באומה הזאת? בא אבי אבות אטומה בלעם. בעניין הנבואה הטמאה. הקוסמות הטמאה. הדיבור העקום. ודרכו מה רואים? את כל העוצמות של עם ישראל. כל התכונות, ועוד רגע נראה, שלא רק התכונות, אלא את כל התיקון של עם ישראל. זאת אומרת, יוצא לנו דבר כזה. רצו להתקין, שיגידו כל יום. על פי הבבלי, איפה אני צריך להתקין את זה ודאי? בקריאת שמה? פעמיים ביום. מה אומרים בקריאת שמה? מה, היו מחליפים את פרשת ציצית? היו מוסיפים פרשייה רביעית? שאלה מעניינת. אבל בוא נראה. שמה ישראל, מה בא ואומר? קדוש ברוך הוא. אחד יחיד ומיוחד. ואהבת את השם אלוקיך, אתה צריך להשתעבד, לאהוב, נכון? לקבל עול מלכות שמיים. נכון? ככה זה אומר. זה עול מלכות שמיים. עוד מצוות. מה זה והיה עם שמוע? לא, זה עוד מצוות, סליחה. ואהבת זה עוד מלכות שמיים, המשך של עוד מלכות שמיים, אהבת הלב, והיה עם שמוע עוד מצוות. מה זה ציצית? מה מוסיף ציצית? יציאת מצרים. גם פה יש יציאת מצרים, בגלל זה חשבו אולי להתקין את זה. אמרו לא, לא בגלל זה. אלא בגלל בשוכפך ובקומך. נכון? אבל יש כבר בשוכפך ובקומך בקריאת שמע. מה מיוחד בשוכפך ובקומך פה? אז בחרו פסוק. קרא שכב כארי וכלבי מיקימנו. מה רש"י אומר במקום? איזה מדרש הוא מביא? אני חושב שגם רש"י מביא את זה. ודאי המדרש. יש גם נבואה על זה. שמה? קמינה בכנסת. שמה? קמינה בכנסת. באים ולמה, הקריאת שמע הזה שאתם מדברים אליו, שצריך כל יום, ולמעשה, עם ישראל דורות. מה עושה גם? קם מוקדם בבוקר, למרות כל מה שהם עוברים, ואומרים למעשה את הקריאת שמע. יש פער גדול בין שיש ציווי בתורה, לקרוא קריאת שמע כל יום, פעמיים, ובשביל זה צריך לקום, נכון? לבין שעם שלם באמת מה עושה? מיישם את זה. לא מפספס. אין יום בהיסטוריה שלנו שעם ישראל כעם לא קם כארי. מה עם עבודות זרות? לא היה... בתקופות שעם ישראל עבדו עבודה זרה? כן. תמיד, אבל עדיין מה היה בעם ישראל? מצילים. לא היה זמן שבעם ישראל לא היה מישהו שקרה קריאת שמע. ובוא נגיד שהיה זמן. כמה זמן? לעומת טווח היסטורי. מה אתה אומר? זה נחשב ככלום. אפס. זאת אומרת, עם ישראל מגיע בילה. והוא רוצה לקלל. ופתאום הוא לא רק, יש מחלוקת. האם בלעם רצה לקלל
והוא באמת בא לקלל, והשם עשה טוויסט במטרי הקול שלו, ויצא ברכות. או, יש דרך כזאת בחזל. כן, הקדוש ברוך הוא שינה לו את, את הכללה לברכה. ויש דרך נוספת, שזה קשור למה טוב הוא עליך יעקב. שמה קרה לבלעם? הוא הסתכל על עם ישראל, פתאום מה הוא רואה? מה טוב הוא עליך? יעקב, כדוגמה, כך מביאים. רואים שהפתחים שלהם לא מכוונים זה לזה. בשביל בלעם זה שיגעון. מה? יש אפשרות להיות פרוצים בהריות ואתם בוחרים להיות צנועים? הוא ראה פתאום אומה שלמה שלמעשה חיה את התורה. זה לא דיבורים. זה קיים בשטח. זה משפיע על סדרי היום. זה עם של מלכות השם. זה עם ותרועת מלך בו. למעשה זה לא דיבורים. וואו. אתם מרגישים את זה? חווים את זה ביום יום? מה אתם אומרים? מרגישים ככה? שתרועת מלך בו, הוא אצלך, אתה קמת בבוקר, הנחת תפילין? אתה יודע מה עשית? אתה יודע מה עשית? בלעם נותן ברכות על הדבר הזה. אנחנו לא מעריכים אולי את הקריאת שמה שאנחנו קוראים פעם ביום, פעם בלילה. זה מלך המשיח. אני לא סתם אומר, זה עוד רגע נראה דברים של הרמב״ם וזה. זה מה שבלעם אומר. זה עם שמלכות השם מתגלה בה ותתגלה בה. להם יש את היכולת. אנחנו לא יודעים שהוא בא לקלל אותנו בכלל, נכון? באים חז"ל, זה בדיוק הבעיה. לפעמים בלעם, מרוב הגדלות המסוימת שבו, ידע לראות מה זה עם ישראל. ומי שוכח לראות מי זה עם ישראל? עם ישראל. הוא חי! הוא נמצא ביום יום, בקריאת שמע, בזה. אבל אינו מבין אולי תמיד מה הוא עושה. לא מבין. אז באים חז"ל אומרים, את זה צריך לקבוע כל יום. מה חסר פרשיות? חסר? אז אמרת רעיון מאוד יפה, שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו תמיד. זה ייחודי בפרשה הזו. אז אנחנו מוסיפים על גבי זה, שעם ישראל צריך להכיר ולראות את הברכה המיוחדת שיש בעם ישראל. אנחנו לפעמים חולמים, מתעלמים, לא רואים, אדישים, כל מיני דברים כאלה ואחרים. באים חז"ל ואומרים, את זה צריך לקבוע כל יום. זה פרשת שמע. זה המלכות שמיים שעם ישראל מקבל כל יום, מתגלה בעוצמה דרך הפרשייה הזאת של בלעם. כמו שאמרתם את זה קודם. דרך הפרשה הזאת רואים איך העוצמה של עם ישראל קדושתה הולך ומופיע לא רק בעם ישראל, אלא גם בכל העולם כולו. איך? דווקא מהפרטים הכי קטנים שעם ישראל דור אחרי דור מקפיד עליו. קריאת שמע, תפילין, הקימה בבוקר. כן, זה היה דוגמה פה של קרא שכב כארי וכלבים יקימנו. בלעם רואה, בלעם עבר מהפך רוחני. הוא רצה לקלל. הוא ראה אותם קמים בבוקר התפילה, קוראים קריאת שמע, מסדרים את האוהלים בצורה מסוימת. אותם לקלל? לא שייך. מרצון בירך אותם. הבין מי הם. זה מהפך שכנראה גם אנחנו כל יום צריכים להבין מי אנחנו. וזה מתגלה דרך הפרשה הזאת. ולכן, בואו תראו איתי רגע את הרמב״ם. הרמב״ם עמוד הבא. בהלכות מלכים, הלכות משיח.
נשען על איזה פסוקים? על הפרשה שלנו. בסדר? המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות דוד ליושנה, לממשלה הראשונה. הוא בונה המקדש ומקבס נתחי ישראל. וחוזרים כל המשפטים בימיו כשהיו מקודם. מקריבים קורבנות, עושים שמיטין, יובלות, ככל מצוותה מורה בתורה. וכל מי שאינו מאמין בו. אתם לא מאמינים במשיח? או מי שאינו מחכה לביאתו? לא בשאר נביאים בלבד הוא כופר. אלא בתורה ובמשה רבנו, שהרי התורה העידה עליו שנאמר. ושאב השם אלוקיך ואת שבותך ויחימך ושאב יקבצך מכל העמים. זה הבטחה אלוקית. אם יהיה נדחך מקצה השמיים שם יקבצך השם אלוקיך. והביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך. ואלו הדברים, תקשיבו טוב, מפורשים בתורה. הם כוללים כל הדברים שנאמרו על ידי כל הנביאים. זה בסיס. לדעת שמה אנחנו? ניגאל. יש בנו קדושה, יש לנו את היכולת ואת הכוח. לקדש ולהמליך את השם בעולם. ועכשיו תראו את החלק המאוד חשוב, העניין שלנו. אף בפרשת בלעם. למה אף? כי לא היית מצפה שבלעם יהיה הדורש הגדול שכל הדברים שהרמב״ם עכשיו כותב הם אמת. אפילו פרשת בלעם נאמר ושם ניבא בשני משיחים. הקדושה של ישראל כל כך חזקה, שאתם יודעים עד לאן הוא מגיע? עד הטומאה שבטומאה. היכולת, הפוטנציאל, הכוח של ישראל, מגיע חזק עד לנקודה הכי רחוקה מהקדוש ברוך. בלעם. ולכן צריך לזכור את זה כל יום. ולכן זה גם מלמד, דווקא דרך בלק, מי נולד? המשיח. יש לזה איזה משמעות. כי למשיח, לכוח של עם ישראל הסופי, יש עוצמות חיים המהפכים את כל העולם. אפילו את בלעם. אפילו את מואב. אף בפרשת בלעם נאמר ושם ניבא בשני המשיחים. במשיח הראשון שהוא דוד, שהושיע את ישראל מהצרים במשיח האחרון, שעומד מבניו, שמושיע את ישראל באחרונה, קשור גם ליישוב דרך אגב. ושם הוא אומר, אינו ולא אתה זה דוד, אשורנו ולא קרוב זה מלך המשיח. כל אלה נדרש על איפה? אחד הפסוקים הבולטים באחרית הימים זה הפרשיות האלה של בלעם. המדברים על המשיח. דרך כוכב מיעקב זה דוד, וקם שבט מישראל זה מלך המשיח. ומחץ פאתם מואב זה דוד, וקרקר כל מיני שט, זה המלך. המשיח. זאת אומרת, אנחנו צריכים לזכור כל יום, לבוא ולפעמים לדעת להסתכל על עם ישראל מלמעלה. מבחוץ. אנחנו צריכים להבין לאן אנחנו שייכים, לאיזה אומה, לאיזה תפקיד, לאיזה מלכות, אבל לא מלכות כזאת בשמיים. מלכות בארץ. וזה קורה. ואני יודעים איפה זה קורה באמת? בקריאת שמה שלכם פעמיים ביום. למרות הכל. עם ישראל, כל פרט ופרט, ועם ישראל ככלל. יום יום, אומרים, הטוב הוא עליך, שכנותיך ישראל. קוראים קריאת שמה. זוכרים! מי הם, מה הם, מאיפה הם, לאן הם הולכים. זה דבר פלאי. שעם ישראל כעם חי ככה. דור אחרי דור. וככל שמתבוננים על עם ישראל, זה המסקנה שתגיע אליה. ואפילו בלעם הרשע, אף בלעם הרשע בלשון הכתוב פה, הבין את זה. וראה את גדלות ישראל, שהם תרועת מלך בו. ותראו איך הדבר הזה נתן כוח למשל, לרבי עקיבא, בזה אנחנו נסיים.
ירושלמי, פגשנו את זה גם בשיעורים שלנו בנושאים אחרים, אבל זה רק משלים פה איזה נקודה. תני רבי שמעון בר יוחאי, עקיבא רבי היה דורש, דרך כוכב מיעקב, כן, הרב מרדכי אליהו כשהיה פה, מה אמר? המשיח יעבור דרך כוכב יעקב, בגלל הפסוק הזה. יכול להיות גם שהיישוב נקרא כוכב יעקב, לא יודע מי שקרא ליישוב כך, האם הוא כיוון לפסוק הזה או לא, אני חושב שכן, מאמין שכן. דרך כוזבה מיעקב. מי זה כוזבה? בר כוזיבה. בר כוזיבה. שהשם שלו, דווקא מעיד שהוא היה מה? כוזב. יש כאלה דורשים, נכון? שדווקא לא האמינו בו. רבי עקיבא קדה וחמי בר כוזבה. הווה אמר, היה רואה אותו מלכה משיחה. מזכיר את מה? כשבלעם רואה את עם ישראל, מה הוא אומר? וואו. מה טוב הוא עליך יעקב. בא רבי עקיבא, את מי הוא רואה? בר כוכבא. מה הוא רואה? למעשה הוא קורא קריאת שמע? יש טוענים שלו. לא היה כנראה הכי דתי. בא רבי עקיבא ומה הוא רואה? יש לו את הכוח להמליך את הקדוש ברוך הוא חזרה בעם ישראל. הוא יכול להחזיר את הכבוד של עם ישראל. להחזיר את הגאווה של ישראל. הוא רואה בו את היכולת הזו. היו שחלקו. אמר רבי יוחנן בן תורתא, עקיבא, יעלו עשבים בלחייך, בלחייך, ועדיין בן דוד לא יבוא. זה לא הוא. או זה לא הזמן. או אני לא רואה את מה שאתה רואה. עכשיו יבוא אדם ויאמר, רגע, מי צדק? השני, הרבי יוחנן. למה הוא צדק? כי למעשה, הוא לא הצליח. יש לי שאלה, אתה חושב שאם רבי עקיבא יושב פה לפנינו, הוא הסכים איתך? אני לא רוצה להכניס מילים לרבי עקיבא, אני לא מעיז, אבל אולי רבי עקיבא היה יושב פה ואומר לנו, אני צדקתי. רק מכיוון שרק אני ראיתי, או לא כולם ראו כמוני, אז זה לא הצליח. אבל זה יכול להצליח? זה אי אפשר לדעת, נכון? הרמב"ם מוקר את זה להלכה, אפשר לסמוך על הרמב"ם. אבל זה דבר גדול. כשיש עין טובה וראייה נכונה, נכון, אז אפשר להתווכח על הדרך הפוליטית, ואני מסכים, אני לא נכנס לזה עכשיו. אני רק בא להגיד. משה רבנו כתב את פרשתו ואת פרשת בלעם. כי זו פרשה שאנחנו כעם ישראל צריכים ללמוד ממנו. ללמוד להתבונן על עם ישראל. ללמוד להסתכל על מה יש בנו. על למה אנחנו שייכים. מה אנחנו מסוגלים, ועם זה ללכת. ולא לקבל רגליים קרות ולחשוב, טוב, טוב, אולי הנוצרים צודקים ואפשר להחליף אותם. יש כאלה שואל בטעות מרגישים, וואי, וואי, עם ישראל, איזה דור. או כל מיני אמירות כאלה ואחרות, לא משנה, כן? זה משהו שראוי לזכור אותו כמו קריאת, שמה? יום, יום. בסדר? כן. צאצא שהוא גלגול נשמה, שזה תיקון לזמרי בן זלו. מעניין. נכון. יפה מאוד. שאלות? חזקים וברוכים. צום, המשך צום קל ומועיל.